אז מה קורה חברים? אני רוצה לשתף אתכם בסיפור שקרה לי. השבוע לקוח התקשר אליי ואמר לי, רויאל, תקשיב, אני חייב את העזרה שלך. אחרי שיחה קצרה עם הלקוח הבנתי שאין לו הרבה זמן פנוי ביום לנסוע לשטיפות רכב, ושיש לו מחר בערב דייט והרכב מטונף. והוא אחד כזה שאוהב שנקי ומסודר אצלו ברכב. ופה אמרתי לו, לרויאל פנית, טוב עשית. אז לאחר תאום ציפיות קבענו לטיפול דיטיילינג ביום של הדייט בבוקר, ואמרתי לו, אל תדאג, את הרכב אתה לא תזהה. הגענו אליו בבוקר של הדייט עד לבית, שבו הוא סך הכל היה צריך להראות לי איפה אני יכול להתחבר למים וחשמל, והפעם הבאה שהתראינו היה שהרכב שלו היה מבריק ומצוחצח. הוא החמיא וגרם לי להיזכר למה נכנסתי למקצוע הזה, כי אין כמו לראות את התוצאה, לא רק של העבודה שלך, אלא גם של הפנים של הלקוח, ובגלל הדייט פרגנתי לו בעץ ריח מתנה. מפה לשם הוא יצר איתי קשר יום אחרי וסיפר לי שהלך לו ממש טוב, והאמת התרגשתי, כי אין כמו לדעת ששימחת בן אדם, גם אם זה לא במשפטי פתיחה. אז לפחות בריח טוב ונקי ברכב שלך. מעוניינים גם? צרו איתנו קשר. אנחנו פה לא רק כדי שתצליחו בדייטים שלכם, אנחנו איתכם לכל בלטם.